מישן אדיטור ב-DCS, והפעם מנחת מסוקים או פארפ. קודם כל איך ניצור פארפ, נלחץ על Static Object, הגשר, נחפש אלי פורט ונבחר או פארפ או אלי פאד סינגל, שזה פארפ יחיד. נבחר מקום כמה שיותר שטוח, לא הררי כמובן, פה זה מקום טוב, אפילו נסתכל בסאטלייט, נוודא שבאמת פה איזה עיר או משהו, הנה מקום אידיאלי. עכשיו יפתח לנו החלון הזה, Static Object, זה השם בסלוט, אני אקרא לו farp Dallas, אתן לו כיוון מסוים, לא משנה, call sign שלו, איך נקרא לו, תדר, איך נפנה אליו, full info זה אם אנחנו רוצים לשנות מ-unlimited של חימוש בנשקים למשהו אחר, נגיד נוריד את החימוש של של ה-UI ל-0, ואז לא יהיה לו חימוש. אוקיי, עכשיו אספקה. במידה ואני רוצה לחמש מסוק או לתדלק, אני צריך להוסיף לו לפארפ מסריות אספקה. אז שוב נלך ל-Static Object וב-Structure אני אחפש משהו בפארפ, הנה ובעצם את כל הפארפ נוסיף, פארפ אמו סטורג', קופי פסט, פארפ קומנד פוסט, קופי פסט, פארפ פיול דיפורט, קופי פסט ופארפ טנט, קופי פסט. עכשיו יש לנו פארפ מוכן עם אספקה, תדר, רדיו, אפשר לתדלק, אפשר לתקן. בואו נוסיף מסוק לדוגמה, נחץ על הליקופטר, קאמוב, קליינט, נשים אותו פה, גראונד הוט, נשים אותו איפה שאנחנו רוצים, על איזה עמדת פארפ, עמדת אליפן. נוסיף עוד מסוק, אפשר לשים ראמפ, ואז הוא יהיה באמצע, הוא יבחר מה שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה לשים.